לא יודעים מה לעשות, והיא חושבת שזה לא הגיוני שבשביל מים שתפתפו בתוך האסלה, לשלם 15,000 שקל לשבור את כל הקיר. תשמע, אני שמעתי שאתם נותנים שירות גם בהתנדבות, שזה תמיד, אתה יודע, מחמם את הלב. חברות שיודעות גם לתת לאחר, בסוף נתינה זה קבלה. נכון. מה אתם עושים בתחום הזה? נכון, אז בתחום הזה, והרמנו את זה במרכז עמוד הבית, לא בעמוד מסתר ולא באיזשהו פוסט. באמצע עמוד הבית שלנו כתוב במפורש, ניצולי שואה, אנשים חולים במחלות סופניות, מקבלים שירות ללא עלות בכלל, לא בעבור השירות, לא בעבור החלק, ממש ככה. הנתינה הזאת תמיד אתה מקבל חזרה. אני אומר לך, אתה נותן, אתה מקבל חזרה. תמיד. גם אם באותו רגע הפסדת בכיס, אחר כך נותן לך במקום אחר. יש לך איזה מקרה אתה יודע, אני רוצה שאיש מקצוע כמוך, יש לו מלא מקרים, יש איזה מקרה אחד שלא תשכח? יש את המקרה שנכדה שמחייגת אלינו בעצם, ועוצרת אותנו בעבודה, שכרגע הולכים לשבור לסבא וסבתא שלה את הבית. והיא שואלת, אם אני יכולה לקבל שירות, מהרגע להרגע, הם זוג מבוגרים, יושבים שם על שני פחים, לא יודעים מה לעשות, והיא חושבת שזה לא הגיוני שבשביל מים שתפתפו בתוך האסלה, לשלם 15,000 שקל לשבור את כל הקיר. ואמרתי לה, אני מגיע, זה היה לא רחוק מהמשרד. אגב, כתבה עלינו ביקורת בגוגל, אפשר לחזור שנתיים אחורה ל-23, 22 אפילו, ולראות את הביקורת שלה, שהיא ממש כתבה עלינו. היא פרסמה את זה בכל הרשתות, אפילו בתוכניות טלוויזיה. כאילו, היא עשתה באז מטורף.